הוא אומר שאדם מדבר לשון הרע על חברו, כל התורה שלו, כל המצוות שלו עוברות לשני, לאותו אחד שהוא דיבר עליו. וכל העבירות שזה שהוא דיבר עליו עוברות אליו. מסכן. הוא התרוקן מהטוב וקיבל את כל הרע. ההוא שדיברו עליו, שתבח שם עולה, כתוב. אומר, אדם יעבל לשמיים, יראו לו עבירות שהוא לא עשה. אומר, אני לא עשיתי את זה בחיים שלי. מה זה פה עולם האמת? אומר, כן, אבל אתה דיברת על פלוני, והוא עשה את העבירות האלה, וזה עבר אליך, אנחנו לא מצטערים. מה? שמו מספר החפץ חיים. אומר החפץ חיים, יצר הרע של הדיבור הוא מאוד מאוד גדול. מי שיקרא פעם את ההקדמה של חפץ חיים שמביא את הלשון של הזוהר, אומר, יש רוח אחת בשמיים שנקראת סכסוכה. כך קוראים לזוהר, לרוח הזאת. סכסוכה בלשון סכסוך. אומר, והרוח הזאת משגעת הבן אדם לדבר. וכשמדבר לשון הרע, נהיה לו תאווה לדבר עוד פעם. וזה לא נגמר. והרוח הזאת אומר, הזוהר הקדוש, דע לך. תקשיבו טוב, רבותיי. אומר, הזוהר הקדוש, ואותו לשון הרע מביא לעולם חרב והרג ואובדן. צרות מפה ועד... אתם לא מאמינים, אתם קוראים את הזוהר, אתם משתגעים. אתם אומרים, מה? אנחנו בודקים את הכל. בודקים חילולי שבת, בודקים הכל, ודאי שצריך. אבל שוכרים לפעמים גם כן את הקטעים האלה, שמביאים צרות צרות. אומר החפץ חיים, זה מאוד נעים, אתם יודעים שזה כיף לדבר לשון הרע, כן? כן, הוא כזה, מחשבו... שכאלה כיף להם, יושבים, את מי מעלים על המנגל היום? זה משה מהמקולת עם מחאס, זה כלב גנב, מותן לאנשים סבון כביסה במקום חלווה, אל תשאל מה הוא עושה, זה בן אדם רמאי, משקר במשקל, במידה ובמסורה. אני אתן לך לדבר ככה. יש אנשים, תראו מילה פשוטה, עזוב, אל תקנה פה, הוא גנב. מה? לא אתה מדבר ככה. יכול להיות שהוא יקרן יותר ממישהו אחר? מותר לו. כל את זה בתוק, זה בגדר החוק או בגדר ההלכה, הכל בסדר. הוא קונה סטוקים יותר גדולים, זה צורך הנייה, מטבע הדברים הוא משיג יותר זול, וזה חנות בכובד, אז הדברים שלו...